50 שקל. בסיעתא דשמיא, נרחיב את הדיבור בעניין קטן שמברך ברכת המזון, האם יכול להוציא גדול, להוציא את אביו ידי חובה, האם מועיל ברכת הקטן להוציא את הגדול ידי חובה. הזכרנו את הגמרא במסכת ברכות בדף כ' עמוד ב', הגמרא שם מביאה לנו תוספתא, באמת אמרו בן מברך לאביו, ועבד לרבו, ואישה לבעלה. והגמרא שם העמידה, מדובר שהאבא אכל שעורה דרבנן, ואני לא אכל כדי סביעה. שנתחייב ברכת המזון מדאורייתא, צריך שאוכל ויסבע, ואכלת וסבעת ואכלת את השם אלוהיך. אבא אכל רק שעור דרבנן, אכל כזית או כביצה, לכן הבן יכול להוציא אותו ידי חובה בברכת המזון. אבל אם האבא לא אכל עם רק הזית, אכל יותר, אכל כדי סביעה, אז הוא חייב מדאורייתא, לא יכול הקטן להוציא אותו ידי חובה, כי הקטן פטור מדאורייתא. זה דברי הגמרא במסכת ברכות דף כף. הזכרנו גם כשיש מחלוקת ראשונים, האם הגמרא הזאת נפסקה להלכה או לא. שיטת רש"י והתוספות, רמב"ם והראש, הגמרא הזאת נפסקה להלכה. אבל דעת כמה ראשונים שהגמרא הזאת לא להלכה. מהם הראב"ד בהשגותיו על בעל המאור, הראב"ד בהשגותיו על הרמב"ם, הרמב"ן במלחמותיו ברכות דף כף, הרשב"א, חידושיו וברכות שמה, סוברים שהגמרא הזאת לא נפסקה להלכה. פירוש הדבר, באמת אין כזה דבר שעורה דרבנן, אין כזה מושג שיש חיוב ברכת המזון מדרבנן לשיטת הראשונים הללו, אלא כולם סוברים שהגמרא בברכות בדף מ"ט עמוד ב' שאומרת, דורשים את הפסוק, ואכלת זה כזית, וסבעת זה שתייה, כך הגמרא דורשת את סברת רבי מאיר, זו גמרא כפשוטה, לומדים את זה ממקרא, ואכלת כל אכילה בתורה זה כזית, תמיד בתורה אכילה זה כזית, כמו שנאמר לגבי מצה, ב-14 בערב תאכלו מצות, כמה צריך לאכול? הנה התורה כזית, תמיד אכילה בתורה זה כזית, אז גם פה כזית, זה מה שצריך, ואחר כזית חיים מדאורייתא, ככה הגמרא דורשת שם, הפוסקים הללו סוברים שהגמרא הזאת להלכה, ואילו מה שאצלנו כתוב שיש שעורה דרבנן, זה לא לגבי קטן, אלא רק לגבי, אין כזה דבר שעורה דרבנן. הגמרא הזאת לא נפסקה להלכה, היא כדי רב עבירה. היא הולכת הגמרא הזאת כשיטת רב עבירה, שרב עבירה דורש את הדרשה הזאת, ששאלו מלאכי השרת את הקדוש ברוך הוא, כתבת בתורתך שלא יישא פנים, אתה נושא להם פנים לישראל, שנאמר יישא השם פניו אליך. כן, יש כאן סתירה בתורה הקדושה, אמר להם הקדוש ברוך הוא, ויחי לא יישא להם פנים, איך לא יישא להם פנים? אלוהים נושאים לי פנים, שאני לא ציוויתי אליו, ואכלת וסבעת, וברכת את השם אלוהיך, והם מדקדקים על עצמם, או בחזית או בחביצה. הווה אומר שיש כזה מוצג, של חיוב ברכת המזון מדרבנן, מן התורה רק כבחה וסבע חייב, אבל מדרבנן, וכזית וכביצה זה החיוב, והפסוקים, זה הסמכתה בעלמה. ככה סוברים רש"י, התוספות, הרמב״ם, הראש, שהפסוקים האלה שקראנו עכשיו, ואכלת זה כזית, סבעת זה שתייה, זה דרש, זה הסמכתה. באמת, כזית זה רק מדרבנן. הפסוק לא יוצא מדי פשוטו. אכלת וסבעת, סבעת זה שישבע. רק אז הוא מתחייב מדאורייתא. מחלוקת ראשונים, האם יש חיוב ברכת המזון, הכזית מדאורייתא או מדרבנן? לפי הרמב״ם, כזית זה דרבנן. הסכימו איתו עם הרמב״ם, בעל המאור, רבנו זרחיה הלוי, הסכים עם הרמב״ם, רבנו אשר הראש, וכך כתב גם כן מרן, הלכה כדעת הרמב״ם, שכזית זה דרבנן. אבל לעומתם, הראב"ד, הרמב״ן, ועוד ראשונים, הרשב"א, סוברים, למרן, סוברים שחיוב כזית זה דאורייתא, זה לא דרבנן. אז הגמרא הזאת זה לא כהלכתה. מה שאמרנו עכשיו שיש שעורה דרבנן, זה לא כהלכה. ולכן מה? לשיטתם, כל הראשונים שסוברים שיש חיוב ברכת המזון מדאורייתא כבר בחזית, מה הם סוברים עוד? שלא ייתכן שקטן מוציא גדול ידי חובה ברכת המזון. אין כזה דבר.
כי מה שאתה אומר שקטן יכול להוציא גדול, זה משום שהחיוב של הגדול הוא דרבנן. אבל אם החיוב של הגדול הוא תמיד דאורייתא, כבר מכזה איזה דאורייתא, כמו שקטן לא מוציא גדול בשופר, ולא מוציא אותו בשאר מצוות דאורייתא, גם לא מוציא אותו כאן, לא שייך שיוציא אותו ידי חובה. אז המחלוקת, עוסקים, האם קטן מוציא גדול בברכת המזון. מחלוקת ראשונים, איך ההלכה? מרן פסק כדעת הרמב״ם ורש"י והתוספות שסוברים, שקטן מוציא גדול אם אכל הגדול כדי שהורד הרבנן. דהיינו, שתי הלכות מרן פסק הלכה כמותם. א', שכזה את זה דרבנן. ב', שקטן מוציא גדול אם הגדול אחד שהורד הרבנן. מרן לא תפס כדעת המחמירים שאומרים שכבר מכזה את יש חיוב דאורייתא. אלא רק אם אכל כדי סביעה חייב מן התורה. אבל אם אכל רק הזית, או אפילו כביצה, לא שבע מזה, אז לא חייב מדאורייתא, חייב רק מדרבנן. ממילא, יכול הקטן להוציא אותו ידי חובה. עכשיו, נרחיב את הסברה הזאת שהיא להלכה. יש לנו לכאורה קושייה על הסברה הזאת, מהמעשה שמובא במסכת ברכות שם בדף מ"ח. נקדים את המעשה שמובא במסכת קידושין דף ס"ו. ינאי המלך, היו אמרו על אמו שהיא נשבית במודיעין בזמן מלחמת החשמונאים עם היוונים, את העיר אחת שהייתה במצור, נקראת עיר המודיעין, והיוונים שבו, לקחו בשבי כמה אנשים שם, ומתוכם היו כמה נשים, ואמרו על אמו של ינאי שהיא הייתה בין השבויות, שנפלו בשבי במודיעין במלחמה הזאת. אחר כך היא נפדית מהשבי, תחררה מהשבי, ונשא אותה לאישה אביו של ינאי, שהיה כהן. הדין יש לנו שבויה אסורה לכהן. בני שאנחנו יודעים מה שהשבאים הרשעים העריריים התמימים האלה עושים, מטמאים אותה. ואישה ששכבה עם גוי אסורה לכהן, אפילו אם זה היה באונס. אז לכן, אביו של ינאי שלקח אותה לאישה, עשה שלא כתורה, ומילא בנו או מהו, חלל, חלל מן הכהונה. אבל, גדל הבן הזה, ונעשה מלך בישראל, והיה עובד ומשרת ככהן גדול. יום אחד, עשה מלחמה גדולה, איזה מדבר שם, 60 כרכים היה שם, כבש את כולם. כבש את כולם, חזר לעירו, ועשה מסיבה גדולה, מסיבת ניצחון. והזמין כל חכמי ישראל למסיבה הזאת. היה שמע איזה אדם רשע אחד, אלעזר בן פועירה, ככה קראו אותו, שפער את פיו נגד חכמי ישראל, ואמר לו, לינאי המלך, ליבם של פירושים עליך, הם לא שמחים בשמחתך, הם שונאים אותך, החכמים. אמר לו, איך נוכיח את זה? אתה אומר כזאת טענה. אמר לו, הקם אותם בציץ, תלבש את הציץ, אתה כהן גדול, תלבש ציץ, ושיגידו בפניך, בפני השם, משבועה בשם השם, הציץ, שם השם עליו. רבותינו אומרים שהציץ הייתה בו סגולה מיוחדת. כל מי שעומד ליד הציץ מקבל יראת שמיים נוראית. באותו רגע עושה תשובה. אז אמר, תעמיד אותם לפני הציץ, ושיגידו את האמת אם הם שלמים איתך או לא. היה שם זקן אחד, יהודה בן גודגדיה שמו, אמר לו, ינאי המלך, מספיק לך מלוכה, למה לך כהונה גם כן? לא מספיק לך, אתה מלך, שבה אתה צריך להיות גם כהן גדול, אתה מלך, מספיק לך שאתה מלך. למה? פני שאמרו שאמו הייתה שבויה, ואז הוא חלל, ואסור מן הכהונה. ואותה שעה הוא כעס מאוד, ו... פרשו חכמי ישראל מהמסיבה הזאת, ראו שהוא כועס עליהם, אז כולם עזבו את המסיבה שלו, ואז הכניסו בו שנאה יותר לחכמי ישראל, ראית מה עשו לך, איך ביישו אותך החכמים, קמו והלכו כולם, באותה שעה נזרקה בו כפירה, אפיקורסות, מינות, כך אומרת הגמרא, נזרקה בו מינות, והוא אמר, טוב, מה נעשה להם? אמר לו אותו אחד, תהרוג אותם, אמר, בתורה מה תהיה עליה? כלומר, כאב לו בהתחלה, אמר לו, תורה מונחת בקרן זווית, כל הרוצה ליטול יבוא ויטול, כל מי שרוצה ללמד, הנה ספר תורה, תבוא תקרא. נזרקה בו מינות, למה נזרקה בו מינות? תנח תורה שבכתב, תורה שבעל פה, מה תהיה עליה? מי למד תורה שבעל פה?
ואל תשכחו שבאותם ימים אפילו המשנה לא הייתה כתובה. זה עדיין ימי הבית השני אנחנו מדברים. רבי כתב את המשנה כמאה שנה אחר החורבן. אז איפה הולך? אין לך התורה שבעל פה, הכל ממש בעל פה. צריכים חכמים שלמדו את התורה הזאת. כל המשנה בעל פה, כל התלמוד בעל פה. הנה היום למדנו מסכת בבא קמא. תאר לך שכל הדף הזה כולו היית צריך ללמוד אותו בעל פה. לא כתוב לך, אין. לא גמרא, לא רש"י, לא תוספות, כלום. הכל בעל פה היית צריך ללמוד. ככה למדו באותם הימים. היה להם ליבם פתוח כאולם. לב האריה היה להם. זיכרון שלהם פלא פלאות. הם היו חוזרים הרבה פעמים כדי שיזכרו. יודעים, אין, לא כתוב. אם אתה לא חוזר, אתה שוכח, אין לך מחר להסתכל. היום אנחנו סומכים, יש ספר, אני אקרא עוד פעם, אחר כך, אני אפתח. היו חייבים לזכור הכל בעל פה. אז הוא אמר לו, הנה, יש ספר תורה, כל מי שרוצה, אבוא ילמד. נו, ומי ילמד תורה שבעל פה? כפר בתורה שבעל פה, באותה שעה, והרג את כל חכמי ישראל. והיה עולם שומם. עד שחזיר את התורה, שמעון בן שטח. שמעון בן שטח היה גיסו של ינאי המלך. אשתו של ינאי המלך הייתה אחותו של שמעון בן שטח. כשהרג את כל חכמי ישראל, הוא ברח, שמעון בן שטח, אחותו גילתה לו, המלך אחריך, תברח, ברח, וניצל. הוא הלך לאלכסנדריה של מצרים, אחר כך בסוף חזר. חזר, עכשיו נחזור לגמרא מסכת ברכות. שם מסופר, שינאי המלך ישב בסעודה, וישבו איתו בסעודה, מיני שרים ונכבדים, הגיע שעת ברכת המזון, גם ברכת המזון הכל היה בעל פה, זימון בעל פה, ברכת המזון בעל פה, הכל היה בעל פה, לא היה סידור, בכלל סידור לא היה, גם אחרי שנכתבה המשנה והתלמוד ועוד ראשונים, לא היה סידור. סידור נכתב לפני 700 שנה בערך. תפילות היו אומרים בעל פה, כל התפילות בעל פה. לכן יש משניות שלמות, מסכת ראש השנה, שיש לו שופר ויש פה מוסף, מה זה יש מוסף? מה פה אין מוסף? הכוונה, אם אין שליח ציבור שיודע המוסף של ראש השנה בעל פה, אין תפילת מוסף באותו מקום. היה צריך שליח ציבור שיודע תפילת מוסף של ראש השנה, זה לא מוסף של שבת, זה גם לא מוסף של יום טוב, זה 9 ברכות, זה יש מלכויות, זיכרונות, שופרות, צריך 10 פסוקים של כל אחד ואחד מהם, 10 פסוקים של מלכויות, 3 מן התורה, 3 מן הכתובים, 3 מן הנביאים ואחרון מן התורה. לא היה פיוטים, אבל התפילה של 18 היא הייתה אותה תפילה, תפילת 18. לא השתנתה תפילה 18. אז אם כן, לא היה צריך לדעת, היה לך סידור, אז צריך להתפלל מוסף. היה להם שליח ציבור, בקי בתפילה, זה עותם תחילה ועד סוף. הוא היה פורס על שמה גם כן, בכל יום. פורס על שמה, מה הוא? הוא היה קורא יוצר. כולם שומעים, השליח ציבור, הוא בעל פה לבד אומר, ברוך אתה השם, אלוקינו מלך העולם, יוצר אור ובורא חושך, הכל בעל פה אומר. הגיע קריאת שמע, קריאת שמע הוא לא מוציא אותה מידי חובה, כל אחד קורא לעצמו קריאת שמע, השם אלוקיך עם אמת, הוא מוציא אותה מידי חובה ויציב, אמת ויציב, אמת ואמונה, הוא אומר לבד. ברכות שקריאת שמע, הוא אומר לבד, זה נקרא פורס על שמע. ב-18, מי שיודע מתפלל, מי שלא יודע, שזה היה חזרת השץ. הוא חוזר ומוציא אותה מידי חובה. למה כל זה? לא היה סידורים, הכל בעל פה. אז צריך לדעת בעל פה. מי שזוכר טוב בעל פה, מתפלל. מי שלא זוכר, חדש, עכשיו בא, עוד לא התרגל, לא זוכר טוב, אז הוא שומך על השליח ציבור שהוא יוציא אותו ידי חובה. זה היה בכל יום ויום, אבל בימים נוראים, עוד יותר. תפילות של ימים נוראים הם נדירים, תפילות נדירות, בעיקר מוסף. אז כן, מוסף של ראש השנה, מוסף ארוך, מוסף ארוך מאוד. כל המוספים זה 7 ברכות, המוסף של ראש השנה, 9 ברכות. יש מלכויות, זיכרונות ושופרות, ואז תוקעים בשופר גם כן. אז לכן, היה הכל בעל פה. ממילא, גם ברכת המזון שם, אצל ינאי המלך בסעודה, אין סידור, צריך מי שיברך, צריך חכם שיברך להם ברכת המזון. היו מכבדים את החכם שיברך, וגם היה אומר דברי תורה, דברי חוכמה. אז המסובים שם, שהיו מלכים ושרים, כל הסביבה, אמרו לו לינאי המלך, איפה שנה שעברה במסיבה שלך, היה פה איזה חכם אחד, זקן לבן, אמר לנו דברי חוכמה, איזה פה מפיק מרגליות, איזה פרפראות, איזה חוכמה הייתה לו, וגם ברך לנו, תביא אותו שיברך לנו, גם יעשה מי שברך בסוף, איפה החכם? אז הוא מסכן, הרג את כל החכמים, נשאר רק שמעון בן שטח, מה יגיד להם, שהרג את החכמים?
לחש לאשתו, תביא את אח שלך, תעשי טובה. תביא את אח שלך, הוא מתחבא, אני יודע שהוא מתחבא. תביא אותו שיגיד לנו דברי תורה, יברך לנו ברכת המזון. אמרה לו, תשבע לי שלא תגע בו. לא תהרוג אותו, נשבע לה. שלחה לו, המלך קורא לך, תבוא. טוב, בא שמעו בן שטח, והזמין אותו ינאי המלך, בוא, ישב בין המלך והמלכה. אמר לו, תראה, אני מכבד אותך. אמר לו, לא, אתה מכבד אותי. התורה שלמדתי היא שמכבדת אותי. שנאמס הסלה אותו ממקה. התורה מכבדת אותי, לא אתה. אומר לי אשתו, תראי, אני מכבד אותו, תראי איך הוא ענה לי. לא מקבל מרות, הוא לא מכבד את המלך. אמר, לא צריך לכבד, התורה מכבדת אותי. טוב, הוא צריך אותו עכשיו, הוא לא יכול לעשות כלום, גם נשבע שלא ייגע בו. אז טוב, הוא שותק. אמר, תגיד לנו דברי תורה, אמר דברי תורה. אחר כך הביאו לו כוס של יין, חבו, תברך לנו ברכת המזון. אז הוא אומר להם, מה אני אגיד? מברך שאכלו ינאי וחברה משלו? מה אני? אני לא אכלתי כלום, לא שתיתי כלום. אלא אני אשתה את הכוס הזה, ותביאו לי כוס יין אחר. יין זה גם מזין, יש לו תכונה טובה, אני אשתה את היין הזה, הגמרא דורשת את הפסוק, יין שמח לבב אנוש, ולחם לבב אנוש יסעד. לחם לבב אנוש, יין שמח לבב אנוש. ולחם לבב אנוש יסעד, אז אומר, וזה חוזר גם על היין. יין שמח לבב אנוש, ולחם לבב אנוש יסעד, אז יסעד חוזר גם על היין, לא רק על הלחם, גם על היין שלפניו. אז אכן אומר, בערך ברכת המזון על היין יצא. אז הוא בערך ברכת, שתה את הכוס של היין, הביאו לו כוס אחר, וברך עליו, עשה זימון, וברך ברכת המזון. אומרת הגמרא, אמר רבי יוחנן, ינאי, שמעו בשטח דעבד, לנפשו דעבד. הוא שיטה, שאמר, עשה שיטה של עצמו, אבל אין הלכה כמותו. עד שיוכל כזית דגן. צריך היה לאכול כזית דגן. הוא רק שתה יין, לא יכול לברך להוציא אחרים את יחובה. בני שלא אכל, רק שתה יין, לא מספיק. בשביל לברך ברכת המזון צריך שיוכל כזית דגן. מה משמע מכאן? מה משמע מכאן? שאם היה אוכל כזית, אז היו מסכימים איתו החכמים. למה לא הסכימו אותו, חלקו עליו, מה שתה רק יין, לא אכל כזית. אבל אם היה אוכל כזית, היה מוציא את האחרים את יחובה, טעם בלי ספק. מקשר ראשי, רגע אחד. למעלה בדף כף למדנו שקטן לא מוציא גדול ידי חובה ברכת המזון, אלא אם כן הגדול אכל ולא שבע, אחרי שעורד רבנן. ואילו כאן אתה אומר שאם היה אוכל כזית, כבר היה יכול להוציא אחרים בידי חובתם, ולא הם אכלו ושבעו. מה אכלו? אצל ילי המלך אכלו. הם אכלו כזית בלבד, זה מה שהיה בסעודה של ילי המלך, זה סעודת מלכים, אכלו ושבעו. אז הם אכלו ושבעו, הם חייבים מדי אורייתא. הוא אכל רק כזית, הוא חייב את רבנן. אם כן, איך הוא מוציא אותם מדי חובתם? מה, זה דרבנן וזה דאורייתא. זה הקושיה של רש"י. פירוש רש"י לא דומה. קטן, גם היה אוכל ושבע, היה חייב רק מדרבנן. לעולם הוא לא בא לידי חיוב תורה. בשעה שהוא קטן, הוא לא בא לידי חיוב תורה. אבל הגדול יכול להתחייב חיובה דאורייתא. אם יאכל ושבע, גם הוא יהיה חייב מן התורה. לכן זה לא מעכב שעכשיו הוא אכל רק הזית. זה בידו להתחייב אם רוצה, יכול להתחייב. לכן אפילו שאכל רק הזית, מוציא גדול אחר שאכל ושבע. איך תרץ ראשי? הראש תרץ באופן אחר. הרשב"א והראש, שניהם אמרו אותו תירוץ. תרצו, באמת, היה אפשר שאפילו בלי שיוכל, שיוציא אחרים ידי חובה. למה? כל המצוות כולם, אף הפי שיצא מוציא. ואחד המזון היא לא פחותה מהם. רק מה, חכמים אמרו שלא יברך עד שיהנה. תאכל ואחר כך תברך. בשביל להוציא אחרים ידי חובה, בעיקר האדמי, מה אמרו את זה? ברכת הנהנין. אי אפשר שאדם יברך ברכת הנהנין, ומישהו אחר ייהנה. הוא יברך בורא פרי הגפן, מישהו אחר ישתה את היין. אי אפשר. הוא יברך המוציא לחם מן הארץ, מישהו אחר יאכל לחם. הוא לא יאכל. זה בלתי אפשרי. חוץ אומרת הגמרא ממה? חוץ מברכת הקידוש, וברכת המוציא של מצה. וזה שתי מצוות. כשהקידוש הוא מצווה, אז מדין המצווה יכול לברך הגפן מישהו אחר ישתה את הקידוש. ישתה את היין.
ואחרי ברכת המצה, הוא יכול לברך שתי ברכות שמברכים על אכילת מצה, והמוציא לחם מן הארץ. אשר קדושה המצה וציוונו על אכילת מצה, המוציא לחם מן הארץ, הוא יברך מישהו אחר יאכל את המצה, הוא לא אוכל. חבל נוציא אותו ידי חובה. למה? זה מצוות. על מצוות אפשר שהאחר יברך, אף הפי שיצא מוציא. אבל כאן, בברכות הנהנין, שזה לא מצווה, איך הוא יברך ואחר יהנה? אי אפשר שהוא יברך ואחר יהנה. צריך שהוא בעצמו יהנה. יאכל, יטעם, ואז הוא יכול לברך ברכת הנהנין. ברכת המזון זה ברכה שאחרי האכילה. לא ממש ברכת הנהנין, ברכת הנהנין לא, מצוות התורה שיברך, ואכלת ושבעת ואכלת את השם אלוהיך. אז מצוות התורה, זה אפשר שיעשה גם אם לא היה אוכל. רק חכמים אמרו, אל תברך עד שתאכל. לכן, בשביל הרבנן הזה, מספיק שאוכל כזית. אחר כזית זה נקרא שאכל. יכול לברך ולהוציא אותם מידי חובתם. הוא הוסיף הראש ואומר, יש כאן דין ערבות. האיש ערב לחברו, שגם הוא יקיים את המצוות של התורה. כל אדם ערב, לא רק שהוא יקיים את המצוות של התורה, ערב לכל ישראל שגם הם יקיימו את התורה. זה מחלו, חייבים לברך ברכת המזון, הוא ערב להם להוציא אותם מידי חובה. בשביל זה היה אפשר שיברך ברכת המזון אפילו אם לא אכל כלום. רק רבנן יצריך אותו שיאכל. זה מדרבנן מספיק שאחר כזית. כי עדיין הוא ערב כדי להוציא אותם מידי חובת העם. טוב, זה העניין אחד. בתוספות, במסכת ברכות דף תתוו, הקשו קושיה עם השושנים במסכת מגילה. שם הגמרא מביאה דין של קטן פורס על שמה או לא פורס על שמה, שם נאמר שקטן אינו פורס על שמה. והגמרא מביאה את המשנה במסכת מגילה, דף יט עמוד ב'. מה נאמר במשנה שם? הכל כשרי לקרות את המגילה, חוץ מחירש, שוטה וקטן. ורבי יהודה מכשיר בקטן. האם קטן יכול לקרוא מגילה להוציא גדול לידי חובה? זה מחלוקת חכמים ורבי יהודה. חכמים סוברים לא, קטן לא מוציא אחרים מידי חובה. צריך שיהיה גדול, ברכה חיובה. וקטן כן מוציא אחרים, ורבי יהודה מכשיר בקטן, רבי יהודה אומר שקטן כן מוציא אחרים מידי חובה. רבי יהודה מכשיר בקטן. חכמים אומרים, קטן לא מוציא אחרים מידי חובה, רבי יהודה מכשיר בקטן. מקשים התוספות, מה המחלוקת כאן? בין רבי יהודה לחכמים. באיזה קטן מדובר? אם מדובר בקטן שלא הגיע לחינוך, אז מה הטעם של רבי יהודה שמכשיר קטן כזה שיקרא את המגילה? הוא פטור לגמרי, הוא לא הגיע אפילו לגיל חינוך. ילד בן 4, קרא לך את המגילה. זה יכול להוציא אותך ידי חובה? הוא לא חייב בכלל, לא מדאורייתא, לא מדרבנן, לא חינוך, כלום. מאיזה צד יוציא אותך ידי חובה? ואם מדובר בקטן שהגיע לחינוך, אז מה הטעם? ידי רבנן. למה רבנן חוקים ואומרים שהוא לא יכול להוציא, לא מקרא מגילה זה דרבנן. והקטן חיה במצוות מדרבנן. אתה דרבנן, הוא מפיק דרבנן. והערבי לך הראיה שזה ככה. מה הראיה שזה ככה? הנה בדף כף מסר ברכות. מה ראינו בדף כף מסר ברכות? קטן יכול להוציא את אביו ידי חובה ברכת המזון. מתי? כאשר אביו אכל רק כזית ולא סבא, אז מה אני אומר? הוא חייב מדרבנן. יבוא הקטן שחייב את רבנן, ויוצא אותו ידי חובה את אביו שחייב את רבנן. אז גם כאן, הקטן חייב את רבנן, יוציא את אביו ידי חובה את רבנן. למה לא? זה כמו סתירה בין ההלכות. פה בערכת המזון, מה אתה אומר לי? שקטן שאכל, יכול להוציא את אביו ידי חובה. ואילו כאן אתה אומר לי במגילה, לא יכול להוציא את אביו מקרא מגילה. למה? זה דרבנן וזה דרבנן. תרצים התוספות שני תירוצים. תירוץ אחד, תירוץ ראשון, אומרים, מדובר כאן במסכת ברכות בדף כף, שהקטן אכל ושבע. אז אצלו זה חיוב שהוא כמו דאורייתא אצל גדול. אם היה גדול היה דאורייתא. אבל אביו אכל שעורה דרבנן. כמה שהוא אכל ושבע, אביו לא שבע, אכל רק הזית, יכול להוציא אותו ידי חובה. אבל אם גם הקטן היה אוכל רק הזית, אבל לתרי דרבנן. ולאט לתרי דרבנן, מפיק חד דרבנן. למה זה תרי דרבנן? כי הוא גם קטן, שחיים דרבנן,
וגם אכל רק הזית, שגם גדול חייב רק מדרבנן. זה נקרא תרי דרבנן. זה דרגה נמוכה. והגדול שאכל כזית, הוא גדול. שאם היה אוכל כדי סביעה, היה מברך מן התורה. עכשיו שאכל כזית, חייב מדרבנן, זה חד רבנן. לאתי תרי דרבנן, מפיק חד רבנן. זה תירוץ אחד שתרצו את הספות. זה תירוץ קודם תרצו, תירוץ ראשון, זה תירוץ שני. תירוץ ראשון, תרצו את הספות, ברכת המזון זה שונה. אל תלמד מברכת המזון למגילה. למה? ברכת המזון זה חומרה בעלמה. חומרה שהחמירו. כמו שהגמרא אומרת, הם דקדקו מדקדקין על עצמן. לא חומרה, זה לא דין דרבנן גמור. נקרא מגילה, זה דין דרבנן גמור. חכמים תקנו לנו לקרוא את המגילה. מצוות עשה מדברי סופרים. לקרוא את המגילה. וכאן, מה כתוב? כך לשון הרמב״ם, מצוות עשה מדברי סופרים לקרוא את המגילה. אז אם כן, מה אתה רואה כאן? ברבנן, גמור. הקטן לא יכול להוציא גדול. זה רבנן. אבל ברכת המזון זה אפילו לא דרבנן. זה פחות מדרבנן. אלא זה חומרה בעלמה. ישראל החמירו על עצמם. זה כמו נקרא לזה גדר של מנהג. ישראל קדושים נהגו. לא ממש מנהג כי זה קדקו על עצמם, פירושו שקיבלו עליהם חובה. כן? אבל לא מצד שחכמים באו ועשו תקנה גמורה, כמו שעשו לנו שאר תקנות דרבנן, אלא כאן זה רק הם דקדקו על עצמם. חומרה שקיבלו עליהם. יש בראשונים נוסחה אחרת קצת של התירוץ הזה, הם אמרו והם אמרו. חכמים החמירו על ישראל שברכו ברכת המזון, ולא החמירו חומרה גדולה ברכת המזון הזה, לא עשו את זה כמו דין של תורה, או כמו שאר תקנות דרבנן, אלא אמרו פה ברכת המזון יכול קטן להוציא גדול לידי חובה. אבל אל תלמד מזה לשאר דרבנן. שאר דרבנן לא יכול הקטן להוציא גדול לידי חובה. התירוץ הזה, המחלוקת כאן שיש לנו בין שני התירוצים, מה נפקא מינה בין שני התירוצים? נפקא מינה, קטן שאכל ולא שבע. האם הוא יכול לברך להוציא את אביו ידי חובה שגם הוא אכל ולא שבע? לפי התירוץ הראשון עכשיו שהזכרתי אותו באחרון, שהוא הראשון בתוספות, שאומרים ברכת המזון זה חומרה בעלמה. חומרה בעלמה, אפילו קטן שאכל ולא שבע, גם יכול לברך להוציא את אביו ידי חובה. אבל לפי התירוץ השני של תוספות שהזכרתי אותו קודם, שאמרו כלל, לאתי תרי דרבנן מפיק חד רבנן, התירוץ הזה כאן בתוספות, זה גם תירוץ שהתוספות תרצו אותו במסכת מגילה בדף יט עמוד ב. גם שם הם הקשו את הקושייה הזאת, מברכת המזון למגילה, ושם תרצו את התירוץ הזה, שאמרו לאתי חד רבנן מפיק, לאתי תרי דרבנן מפיק חד רבנן. לפי זה, קטן שאכל ולא שבע, לא יכול להוציא את אביו ידי חובה. למה? מה הוא נקרא? תרי דרבנן. והגדול מה? חד רבנן. ואי אפשר שתרי דרבנן יוציא חד רבנן. אז יש לנו כאן מחלוקת בין שני תירוצים בתוספות. האם קטן שאכל ולא שבע, קטן שאכל רק כזית, האם הוא מוציא את אביו שאכל כזית בלבד, האם הוא מוציא אותו ידי חובה או לא? כי הוא תירוץ הראשון שברכת המזון זה חומרה בעלמה. טוב, חזק וברוך. חומרה בעלמה, יכול הקטן להוציא אותו ידי חובה, אפילו שאכל רק זית. חומרה, ישראל החמירה על עצמם, ולא דקדקו בזה עד כדי כך שצריך יהיה בר חיובה לברך ברכת המזון. אפילו קטן שברך הוציא אותנו ידי חובה. אבל לפי התירוץ השני, זה לא, זה כמו שאר דינים דרבנן. ובכל דינים דרבנן, יש כלל. לאתי דרבנן מפיק חד רבנן. אז רק אם הקטן אכל ושבע, זה נקרא שיש עליו חיוב חד רבנן. רק אז הוא יכול להוציא את הגדול ידי חובה. עם הסברה הזאת הסכימו כמה ראשונים. כך כותב האור זרוע, בסוף סימן קוף צדיק חית בהלכות סעודה, חלק א', שמתי קטן יכול להוציא גדול ידי חובה? דווקא אם אכל ושבע. אבל אם הקטן אכל רק הזית, לא יכול להוציא את הגדול ידי חובה. הסכים עם זה גם כן הרשבץ בתשובה. חלק ד' סימן קוף סמך חית. כותב גם כן, רבנו שמעון בר צמח, הרשבץ. הוא כותב גם כן, מתי קטן מוציא גדול לידי חובה? דווקא כאשר הקטן אכל ושבע. אז יכול להוציא את הגדול לידי חובה. אבל אם הקטן אכל רק, באיזה גדול? שלא אכל כדי שביעה. הגדול אכל רק הזית. הקטן אכל ושבע, אז יש לנו שעורה דרבנן לגדול,
והקטן הוא גם כן יש לו שיעור של חיוב של חד רבנן, אז הוא יכול להוציא את הגדול לידי חובה. אבל אם הקטן אחר ולא סבע, לא יכול להוציא את הגדול לידי חובה. זה מחלוקת אחת בין הראשונים כאן, שראינו מחלוקת בין התירוצים של התוספות. אבל יש סברה נוספת, שקטן לא יכול להוציא גדול לידי חובה ברכת המזון, שובעה ברמב"ן, וגם הר"ן, מסכת קידושין, כותב את הסברה הזאת. והיא הסברה שקטן לא חייב במצוות כלל. קטן לא חייב במצוות כלל. אפילו לא מדרבנן. מצוות חינוך היא לא על הקטן, כך כותב הרמב"ן. אלא היא מצווה הזאת, היא חינוך, מצוות חינוך היא על האבא. האבא הוא חייב במצוות, חייב לחנך את בנו שקיים את המצוות. תורש ציוותה אותו לחנך, ציוותה את האבא שיחנך. לא ציוותה את הקטן, שיהיה חייב במצוות. ממילא, מה שייך לומר שקטן יוציא גדול, ושום מצווה לא שייך לומר שקטן יוציא גדול, גם לא במצוות הרבנן. כי הקטן אף פעם לא חייב, גם לא מדרבנן. והסברה הזאת הסכימו לה כמה ראשונים, גם הריטב"א הסכים לסברה הזאת. הר"ן הזכרנו שהסכים לסברה הזאת. הרמב"ן כתב אותה. בעצם גם רש"י סובר ככה. רש"י סובר בברכות מ"ח, שמצוות חינוך היא על האב, לא על הקטן. אז לפי סברה הזאת היה מקום לומר שקטן לא יכול להוציא גדול בברכת המזון. דעקה, שרש"י עצמו שסובר את הסברה הזאת, פסק לנו, הסביר את הסוגיה ופסק כמותה, שקטן כן מוציא גדול בברכת המזון, כאשר הקטן אכל, אפילו תומה שאכל וסבע, מה זה יעזור לי? קטן לא חייב, הוא לא חייב את רבנן, לא תגיד, החינוך זה על האב, אף על פי כן מוציא את הגדול לידי חובה. מוכרח לומר, שמה הוא סובר רש"י? קל הוא שהקלו בברכת המזון, שהיא חומרה. זאת אומרת, זה לא מצד הדין ברכת המזון של כזית, אלא זה רק חומרה שישראל החמירו על עצמם. הרמב"ן הסביר את הגמרא שאומרת שבן מברך לאביו, מה זה בן מברך לאביו? לא מדובר בבן שמברך לאביו, בן קטן, גדול מברך לאביו. זה בן מברך לאביו, בן שהוא בר מצווה כבר, מברך לאביו. ואף הפי כן שמה כתוב, אמרו חכמים תבוא מהרה למי שאשתו בנה מברכין לו. למה תבוא מהרה לו? בני שתי סברות. א', המשנה בברכות בדף ממה אומרת, ששניים שאכלו מצווה לחלק, לא יוציא אחד את חברו ידי חובה. שניהם יברכו ברכת המזון. שלושה שאכלו, אחד מברך ומוציא את האחר מידי חובה. זה מצוות זימון, בזמנם היו עושים ככה, שאחד מברך ומוציא אותם מידי חובה, כמו שהסברנו קודם. הוא מברך ברכת המזון, לכן היה עניין לתת ברכת הזימון לאורח. למה? כי הוא לבדו מברך ברכת המזון, ושכולם שומעים ממנו. אז הוא יעשה ברכת האורח. אבל אם האחר יברך, אם בעל הבית יברך ברכת המזון, אז איפה ברכת האורח? לכן הם מכבדים את האורח שיברך. היום לא נוהגים ככה, כך כותב הראש, לא מברכים, לא אחד מברך ואחרים שומעים ממנו. כי אנחנו לא יכולים להתרכז כל כך הרבה. קידוש שאנחנו עושים את זה, זה קצר. אבל ברכת המזון זה קשה, אצל התימנים עדיין יש נוהגים ככה, אני יודע. אבל הראש לא מסכים עם זה, הראש אומר לא כדאי לעשות את זה. למה? הריכוז שלנו לא מספיק חזק. אתה מתחיל איתו, חושב מילה במילה מה שהוא אומר, פתאום אתה ממריא. הראש שלך הולך מקום אחר. אתה בסין, אתה באיטליה, אתה במקומות אחרים, מחוזות אחרים. אתה במלחמות, אתה בעזה, איפה? הבן אדם הלך ולא חזר. עושה שלום, הוא חוזר. יש את המעשה המפורסם, שאותו צדיק אמר לו לזה שסיים את התפילה, או, שלום עליכם, ברוך הבא. הוא אומר, לא הייתי משום מקום, הייתי פה כל הזמן. הוא אומר, כן, אתה טייסת בתפילה שלך. טסת לאירופה, טסת לסין, הלכת, חזר, אתה עשית עושה שלום, נחתת פה חזרה. ברוך הבא, אני אומר לך, welcome back. זה המצב שלנו. הירושלמי כבר אומר שאנחנו צריכים להגיד תודה לראש שלנו שיורד לבד במודיעין. הראש שלך במקום אחר, אתה לא חושב, מודיעין, אתה מתכופף. זאת אומרת, מה אתה רואה מזה? אין לנו כוח הכוונה כל כך. לכן יש לך סידור, אז כל אחד יברך לעצמו. כמו שאכלו שניים, שכל אחד מצווה שיברך לעצמו, ככה היום גם כשאוכלים שלושה ועשרה, כל אחד מברך לעצמו. יש סידור, תקרא בסידור. רק אם יש מי שלא יודע לברך, לא, הוא לא יודע.
אבל אז זה עכשיו טענה שנייה יש עליו. זה שלא יודע לברך, למה לא למד? לכן אמרו חכמים, תבוא מהרה למי שאשתו ובניו מברכים לו. למה? תלמד לברך, למה אתה לא מברך? ואם הוא יודע לברך ונותן להם שהם יברכו לו, הרי זה שניים שאכלו במצווה לחלק, אז הוא עבר דברי חכמים שאמרו במצווה לחלק. לכן אמרו, תבוא לו מהרה. אז אם כן, איזה בן מדובר? בן גדול, ובכל זאת תבוא לו מהרה. למה? כי מצווה לחלק. וצריך שילמד לברך גם לעצמו. ממה נפשך? יש מפרשים שבן מברך לאביו כאשר הוא עונה אחריו מה שהוא אומר. הוא עונה אחריו, מילה במילה הוא אומר אחריו מה שהוא אומר, אז הוא יוצא ממנו ידי חובה. כך כותב הר"ן, והמקור של זה, זה ירושלמי, אבל חוץ מירושלמי זה פשט הסוגיה בסוכה דף ל"ח. דף ל"ח, שם יש משנה שההלל, גם כן שם נאמר שההלל קטן, לא מוציא גדול בהלל, אלא מי שהיה קטן מקריא אותו, אומר, אישה או קטן מקריא אותו, אומר אחרי מה שהם אומרים. אומר הלל, אתה תגיד אחרי מילה במילה. גם הלל היה בעל פה, כל בעל פה. אז זה הוא אומר, הללויה, הללו עבדי השם. המשנה שם אומרת, שאיך היו אומרים הלל בזמנם? היו פותחים את הפתיח, החזן אומר, הללויה, הללו עבדי השם, כולם אומרים הללו עבדי השם. אחר כך הללו את שם השם, כולם אומרים הללויה. יהי שם השם מבורך, הללויה. מזרח שם יש על מבואו, הללויה. כל דבר הללויה, הללויה, הללויה. לתימנים יש נוהגים ככה, עד היום. אז אם כן, זה כותב הרמב״ם, שזה המנהג הנכון בקריאת ההלל. ככה היה. אבל מי שעבד או אישה או קטן מקרין אותו, אז אומר אחריהם מה שהם אומרים. וקטן, הוא לא מוציא אותו גדול לידי חובה. אז אתה לא יכול להגיד הללויה, הוא אומר פסוק, אתה אומר הללויה, לא אמרת הלל, מה שהוא אמר לא מוציא אותך ידי חובה. אלא כשהוא אומר הללו את שם השם, גם אתה תגיד הללו את שם השם. יהי שם השם מבורך, יהי שם השם מבורך. תחזור אחר המילה במילה. ואז אמרת, תהלל בעצמך. ואז זה הגמרא הביאה את הברייתא הזאת, באמת אמרו, בן מברך לאביו, אישה מברכת לבעלה, עבד מברך לרבו. מה אתה מבין? כשאתה קורא רק את הגמרא שם בסוכה, מה אתה מבין? באמת אמרו, קודם כל, מה זה באמת אמרו? באמת אמרו, בן מברך לאביו, עבד לרבו, אישה לבעלה, אבל אמרו חכמים, תבוא מהרה למי שאלה מברכים לו. מה זה באמת אמרו? מסבירים הראשונים, רש"י, עוד ראשונים מסבירים, כל מקום שאמרו באמת אמרו, זו הלכה. הלשון, באמת אמרו, בראשו שכך הלכה. זו הלכה פסוקה, שאין חולק עליה. אז באמת אמרו שבן מברך לאביו. אז כשאתה קורא את המשנה, ועל זה אתה קורא את הגמרא, באמת אמרו בן מברך לאביו, אתה מבין מה זה בן הזה שמברך לאביו? כמו שבמשנה ראינו שקטן, שמברך, אומר את ההלל, אז איך אביו יוצא ממנו, אומר אחרה מילה במילה, גם כאן, כשהבן מברך לאביו, אז יגיד אחרה מילה במילה. זה פשט הסוגיה שם. התוספות במקור שם בסוכה למתחיל, כותבים, אל תפרש ככה את הסוגיה, שהרי בברכות דף כף למדנו, שיכול להוציא הקטן את הגדול, אז אם כן, מה שאמרו כאן בן מברך לאביו, זה שלא חזר אחריו. כן? מדובר שאחר שערה דרבנן. תוספות אמרו לך, אל תפרש ככה. אבל זה מסייע, פשט הסוגיה, סדר הסוגיה, מסייע את סברת הראשונים שאומרים, שבן מברך לאביו, אמנם קטן מברך, אבל איך אביו יוצא, שאומר אחריו, מילה במילה, מה שהוא אמר, כך יוצא ידי חובה. שיטה שלישית פה, היא שיטת המאירי, והיא גם כמוזכרת בירושלמי, הביאו ממנה הראשונים, תוספות הריד ועוד, שמדובר שאביו עונה אמן אחר כל ברכה וברכה. שם בירושלמי התחדש חידוש, המאירי מסביר את זה בהרחבה. חדש חידוש, בשביל לצאת ידי חובה בעלמה, אפילו אם לא אמר אמן יצא ידי חובה. שומע כעונה. אדם ששומע ברכה מחברו, שגם הוא חייב בה, יכול להוציא אותה ידי חובה. יוצא ממנה ידי חובה, אף על פי שלא אמר אמן. נכון שצריך לענות אמן, ומצווה לענות אמן, ויש מחלוקת העונה עם גדול כמו המברך, או יותר מן המברך. אבל גם אם לא אמר אמן יצא ידי חובה. באיזה דין הוא יצא ידי חובה? שומע. שומע כעונה. וכמו שהוא עצמו אמר את הברכה. לכן, אם גדול מברך ברכת המזון, וחברו שמע ממנו, אפילו לא אמר אמן אחריו יצא ידי חובה.
אבל קטן שברכת המזון, אם הגדול רק שמע ממנו, לא יצא ידי חובה. אבל אם אומר אמן אחריו, האמן מחשיבה לו את זה כאילו הוא ברך בעצמו. כאילו אמר מילה במילה את הברכה. חידוש גדול עובר הירושלמי כאן, כן? והמאירי מביא את הירושלמי הזה, הוא מסביר אותו בהרחבה, שהתחדשה כאן הלכה, שבעניית אמן, מחשיב לו את זה, כאילו בעצמו ברך את כל הברכה כולה, מתחילה בעצוף. אז אם ככה, בן מברך לאביו זה קטן. ואביו, איך יוצא ממנו ידי חובה? אומר אמן. כבר שאומר אמן, יוצא ממנו ידי חובה. ובזה אולי, אולי אני אומר את זה בדרך אולי, יהיה אפשר ליישב את שיטת הרמב״ם. למה? מרן הכסף משנה כותב בדעת הרמב״ם, שמצוות חינוך זה על האב ולא על הבן. כותב את זה בהלכות חמץ ומצה, פרק ז'. מצווה על האב ולא על הבן. דווקא האב וחניך את בנו זה מצווה עליו, כמו ראשי, כמו הרמב״ן, כמו הר"ן, כמו הריטב"א שהבאנו קודם. שהם אומרים שמצוות חינוך זה על האבא, זה לא על הבן. גם הרמב״ם סובר כך, כך כותב מרן דעת הרמב״ם. ואם כן, בברכת המזון כאן, איך קטן מוציא גדול ידי חובה? אפילו גדול שאכל שעורה דרבנן, אבל הקטן לא חייב בכלל. ולא תוכל לתרץ בדעת הרמב״ם, כמו שכתבו הראשונים, שברכת המזון זה חומרה בעלמא מכזית. כי הרמב״ם כותב שזה מדברי סופרים. מדברי סופרים, אם אחר כזה צריך לברך ברכת המזון, ברבנן. לא עשה חילוק הרמב״ם בין ברכת המזון לשאר המצוות, ברבנן. כתב עשה דברי סופרים, שזה מדרבנן, שאכל כזה צריך לברך ברכת המזון. וזה שאכל ברכת המזון שחייב רק מדרבנן, קטן יכול להוציא אותו ידי חובה, וגם אישה יכולה להוציא אותו ידי חובה. הרמב״ם לא כתב שצריך שיוכל כדי סביעה, הקטן, וגם לא כתב שברכת המזון זה חומרה בעלמא, אלא כתב שזה דרבנן גמור, וכתב שקטן שאכל יכול להוציא את הגדול ידי חובה. אז איך תרץ את הרמב״ם? הוא לא סובר שזה חומרה בעלמא, הוא לא סובר שקטן חייב במצוות מדרבנן, אז איך קטן יוציא גדול ברכת המזון? אז באמת שזה מחלוקת בדעת הרמב״ם. יש ספר הרבה עמודים, של גאון רבי יצחק טייב, הוא מדייק את לשון הרמב״ם שם, שבהתחלה כתב בלשון רבים, אכלו ושבעו. רוצה לומר, מדובר שהקטן אכל ושבע גם כן. אבל פשט לשון הרמב״ם לא ככה. פשט לשון הרמב״ם לא חילק, לא אמר בצורה שהקטן אכל ושבע דווקא. הוא יברך הקטן, בתנאי שהגדול אכל ולא שבע. לא אמר לפירוש שצריך שהקטן יאכל וישבע. זה דבר שצריך לפרש אותו. לא אמר. אבל מה כן הרמב״ם אמר? אמר שצריך שיענה אמן אחריו. נכון שהרמב״ם כתב גם כשצריך שיענה אמן אחרי כל אחד שמברך ברכת המזון, צריך שיענה אמן אחריו. אבל כאן הרמב״ם מוסיף משפט ואומר, בלבד שיענה, יענה, מרן תמיע שם על הלשון הזה, מה צריך שיענה? מה? יגיד מילה במילה, אז הוא מברך בעצמו. מה זה בלבד שיענה? אולי הרמב״ם מתכוון לירושלמי הזה. כמו שהמאירי מביא אותו. מה זה שיענה? שמעונה אמן נחשב לו כאילו ברך בעצמו. זה אומרים בדרך אפשר ליישב את שיטת הרמב״ם, מסברה להסביר איך הרמב״ם כתב שקטן מוציא גדול ידי חובה ברכת המזון. ואם לא תפרש כך, אפילו תפרש שהקטן אכל כדי סביעה, והגדול אכל ולא שבע. אפילו תגיד קטן אכל כדי סביעה. הלא הרמב״ם סובר שמצוות חינוך זה לא על הקטן, זה על האבא. מה עזר לי שהוא אחר כדי סביעה? זה לא פותר את העניין. זה עדיין משאר בקושייה. איך קטן מוציא גדול ידי חובה? מה תגיד? שברכת המזון זה חומרה בעלמא. ברמב"ן זה לא כתוב. מה כתוב? שזה דברי סופרים. אז איך נתרץ אותו את הרמב"ם? נאמר כך, שהרמב"ם סובר כמו הירושלמי. זה פירוש הדברים שלו שכתב, בתנאי שיענה. אביו שיענה, מה יענה? תענה אמן. אף על פי שצריך לענות אמן, הכל ברכה וברכה. אסור להפסיד אמן. אבל פה זה תנאי כדי לצאת ידי חובה. בגדול, אפילו אם לא אמר אמן יצא. אבל בקטן, רק אם אמר אמן יצא ידי חובה. כדי שעניית אמן על הברכה שלו, נותנת לגדול חשיבות כאילו הוא ברך ובעצמו. טוב.
בזה אנחנו נסתפק להיום. להלכה, רק נאמר את סיום ההלכה, מה ההלכה? מרן כתב בפירוש בסימן קופי ואב, שקטן מוציא גדול לידי חובה, אם הגדול אכל שעורה דרבנן, שזה כזית או כביצה, אכל ולא סבע, יכול הקטן להוציא אותו לידי חובה. מרן לא כתב להדיה אם צריך שהקטן יוכל ויסבע, אפילו אם אכל כזית, כיוון שזה מחלוקת, סוף סוף ספק ברכות, להקל. אנחנו לא נאמר לו שיצא ממנו ידי חובה, לא נאמר לגדול שאכל כדי שעורה דרבנן, יצא מקטן שאכל רק כזית. כי דעת הרבה ראשונים שהוא לא יצא ממנו ידי חובה, רק אם אכל קטן כדי סביעה. ויש לנו עוד פוסקים שסוברים שבכלל קטן לא מוציא גדול בברכת המזון. הם סוברים שכמה מכזית זה חיובה דאורייתא. כן? אז לכן לא נורא לו לגדול הזה, נגיד לו תשמע, לך תשמע את הברכה מהקטן הזה. לא מספיק, צריך שיוכל הקטן כדי סביעה, כדי להוציא את הגדול ידי חובה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חמיה קשה אומר, אתה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל לפיך באמת המצוות, שנאמר, אדוני חפיץ למעט צדקו, הגדיל תורה בידי.